אורייתא כולה שמע דקודשא בריחוי. התורה זה כולה שמות שהקדוש ברוך הוא אומר, הזוהר הקדוש. הכל זה ברכה. הכל ברכה. גם הקללה, והפך אדוני אלוהיך לך את הקללה לברכה, כי אהבך אדוני אלוהיך. אתן לכם דוגמה. הבן איש חי עליו השלום, רבינו יוסף חיים זכותי הכינו על כל ישראל. ריש גלות דבבל, ענק שבענקים. היה אומר הבן איש חי ככה. אתן לכם דוגמה איך יכול להיות, והפך אדוני אלוהיך את הקללה לברכה, כי אהבך אדוני אלוהיך. מה, איך יהפוך את הקללה לברכה? תן לי דוגמה. אומר הבן איש חי, אני אגיד לך. כתוב שם, אחד הקללות הכי מפחידות. ואכלתם בשר בניכם ובשר בנותיכם תאכלו. זה היה בגלויות. אכלו את הבשר של הילדים שלהם. לקחו ילדים, היו אוכלים אותם. יש מדרש מזעזע. שתי אמהות עשו תנאי ביניהם. אני היום נאכל את הילד שלך, מחר נאכל את הילד שלי. אכלו את הילד של זאתי, למחרת זיבה, אמרתי, לא נותן לך. הלכו למלך, המלך בכה. אמר, ריבונו של עולם, תראה לאן הגיעו. אבותיי אומר הבן איש חי, איך אפשר להפוך כללה כזאת לברכה? והבן איש חי, זה יהיה לעתיד לבוא. תראו איך הבן איש חי ראה. אומר לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא מבטיח שאנשים יחזרו בתשובה, וישיב לבבות על בנים ולבנים על אבותם, יחזרו בתשובה. מי אלה כיונים תעופן על ארובותיהן? חוזרים הביתה. יהודים חוזרים בתשובה. למרות גנץ, מנץ, בלץ, כל אלה, חוזרים! למרות הבגץ שסוגר לנו את הערבי שירה הדתיים וסוגר, וחייב לעשות זה. אבל אותו בגץ, אותו בגץ, אותו הרכב של שופטים, באותו מקום. תקשבו לאירוע, לטירוף, אותו מקום שלא התירו לעשות שם את מה? את הערב החרדי. רבותיי, השבת הזאת מתקיים שם טקס הדבלה לנצרות באישור הבדץ. היה על זה בגץ והם אישרו את זה. 20 יהודים מוטבלים השבת לנצרות. זה בסדר. זה מצוין. איזה יופי לנו. אומר החפץ הבן איש חי, דע לך, בזמן המשיח יהיה בית משוגעים, אבל מצד שני יחזרו בתשובה מלא. מה יהיה? הכללה תהפוך לברכה. ואכלתם בשר בניכם ובשר בנותיכם תאכלו. הבן חוזר בתשובה, אבא שלו חילוני עם עגיל, קרחת וקוקו שסימן שאלה, יורד לו מהקרחת למטה. אבא שלו יש לו קעקוע של נשר ביד, יש לו עכביש על הגב, רול כזה. הבן בא הביתה, אומר לו, אבא תאכל. אומר לו, אבא מחילה, אני אוהב אותך, אני לא אוכל. למה אתה לא אוכל? אבא מחילה, הכלים האלה לא טבולים, בשר, חלב, גבינה, שרימפסים, אני לא יכול לאכול פה. כפר עליך, אני אעשה הכל בשבילך, רק תאכל פה. אבא מדמיל את הכלים, מגעיל את הכלים, קונה בשר של בדץ. ובזכות הבן, אבא אוכל אותו בשר של הבן שלו. ואכלתם בשר ביניכם ובשר בנותיכם תאכל. איזה בשר הוא יאכל? מה שהבן שלו אוכל. מה לא עובד לבשר של בדץ עכשיו? תראו אותו חילוני, יכול לאכול שרימפס, אוכל בשר של הרב מחפוד. איך זה יכול להיות? זה ברכה של ימות המשיח. אבא חי בזכות הבן.